שלום לכולם, שלכם אילנה קוסמטיקס. לאחרונה אומרים לי, אילנה תעשי הוקוס פוקוס שזה יעבוד, תעשי משהו. זה לא תלוי רק בי. מה שאני תמיד אומרת, התמדה שווה הצלחה. נכון שכתוב פה 20-80, אני נותנת בקליניקה שלי מעל 100% כמה שאני יכולה, ומה שמתאים לכל אחד ואחד. ה-20% זה מדבר על כך שבאמת אתם מגיעים אליי פעם ב3 שבועות, פעם בחודש. זה מה שנקרא 20%. למה 80%? אתם יום יום בבית צריכים לעשות את העבודה בטיפולי פנים כמו שצריך, עם התכשירים שאני מלווה אתכם, ואתם איתי עם יד על הדופק. אני מלווה אתכם כל הזמן, גם בוואטסאפ, עונה לכם על השאלות, על כל מה שצריך. טיפולי פנים במיקרופלזמה, טיפולי פנים קלאסיים, פארה-רפואיים, זה שיתוף פעולה בין שתי הצדדים. אז אני פה שלכם אילנה קוסמטיקס בקריית אונו, ייעוץ חינם. בבקשה תבואו אליי.